לנו פה מנת לבנה מרהיבה על החג. בואו נדבר על ליקוט פרחים. אז אם גם אתם רוצים לקשט את האוכל שלכם עם פרחים, שימו לב איך זה קורה. אני מלקט לי כמה פרחים של שום משולש. אם שמתם לב, לא ליקטתי את כל הפרח, אלא רק כמה ממנו. הפרח הוא המקור להמשכיות הצמח, ואני לא רוצה לפגוע בצמח וביכולת התרבות שלו, ולכן אני מלקט רק חלק מהפרחים שלו. אני גם לא אלקט במקום שבו יש רק פרח אחד, אלא המון המון פרחים, ואז אני יודע שזה אזור שופע. הפרחים הפרודים שלו אכילים. אפשר גם ללקט פרחים יפהפיים של מרווה ירושלמית. ואפשר גם כמה פרחים של טלטן. וכמובן ללקט פרחים צהובים של מצליבים. אני מסדר מנה אישית של לבנה בצלחת. קצת שמן זית. קשת עם פרחים צהובים של חרדל. סגולים של כליל החורש. פרחי הטלטן שכתפנו. ולא לשכוח פרחים של שום. אני הייתי ניצן, טעמים של טיול, מדריך ליקוט ובישול חוויות בשטח, ואם הסרטון הזה יצר אצלכם עניין, אל תשכחו לשתף אותו גם עם אחרים.